שמי דוקטור אלי שמחי ואני רופא מרדי במרכז שניידר. הסרטון הקצר הזה נועד להסביר לכם על תהליך ההרדמה בניתוח אותו ילדכם מתוכנן לעבור בשניידר. כל ניתוח מעורר חששות, זה טבעי. אך אנחנו מאמינים שאם תכירו טוב יותר את ההליך, החששות האלה ירדו מעט, וכך אתם תוכלו להיות שם בשבילם, להכין אותם מראש ולתמוך בהם גם ביום הניתוח ובהתאוששות ממנו. אנחנו גם מזמינים אתכם הורים וילדים לבוא לסיור ההכנה בתוך חדר הניתוח, בליווי רופא מרדים, שנקרא מרדימים את הפחד. שבעה מכה. ומיועד לילדים העומדים לעבור ניתוח בשניידר. תאריך הניתוח נקבע מראש על ידי מוקד זימון תורים. בקי ממוקד ניתוחים שניידר. אך את השעה המדויקת קובעים רק ביום שלפני הניתוח, לפי דחיפות ושיקולים רפואיים. הצוות שלנו יעדכן אתכם בטלפון יום לפני הניתוח על השעה הצפויה ועל ההנחיות הרפואיות, כולל הוראות לצורך. ביום הניתוח, ילדים שכבר מאושפזים יעברו לחדר הניתוח ישירות מהמחלקה. אך רוב הילדים יגיעו מהבית לאשפוז יום חירורגי שנמצא בקומה 4. ולאחר הקבלה במשרד המרפאה, יעברו תהליך הכולל, קבלה והערכה של אחות, בשבוע האחרון היה חולה, אתה מרגיש טוב? שיחה והערכה של רופא מרדים, שיחה עם הרופא המנתח, ובסיום תתבקשו לחתום על תופסי הסכמה להרדמה וניתוח. לאחר מכן, הילדים יקבלו סירופ טשטוש מיוחד בטעם פטל, המסייע להתחיל את תהליך ההרדמה. אנחנו קוראים לו פטל החלומות. בחדר הניתוח, מי שאחראי על תהליך ההרדמה הוא רופא מרדים. רופא כזה הוא מומחה שעבר הכשרה מקצועית ממושכת להרדמה עם ילדים. המרדים יהיה נוכח לאורך כל ההליך וישגיח על ילדיכם עד שיתעורר מההרדמה בתום הניתוח. הרדמה נועדה לאפשר לרופאים לבצע את ההליך הכירורגי בלי שהמטופל זז או מרגיש כאב. בכל ניתוח בוחר הרופא המרדים את שיטת ההרדמה המתאימה ביותר לילד ולהליך. טשטוש, הרדמה כללית בלבד או הרדמה כללית בשילוב עם הרדמה אזורית שתעזור להפחית את הכאבים לאחר ההתעוררות מהניתוח. התפיסה הרפואית שלנו בשניידר היא לאפשר לפחות לאחד ההורים להיות עם הילד כאשר הוא נרדם וכשהוא מתעורר. בהתאם לשיקול דעתו של הרופא המרדים, אחד ההורים ייכנס איתו לחדר הניתוח ויוכל להיות עם הילד עד שירדם. בתום הניתוח מעבירים את הילד או הילדה לחדר ההתאוששות. וכשמתאפשר, ההורים יכולים להיכנס ולהיות ליד המיטה שלהם. כשהילדים מתעוררים, אתם יכולים לצפות שהם יהיו קצת מבולבלים או מטושטשים, וייתכן גם שירגישו קצת בחילה ואי שקט. זה טבעי וחולף. תמיד תוכלו לפנות ולהתייעץ עם אנשי הצוות שלנו. התהליך אותו תיארתי בסרטון מתרחש ברוב המקרים, אך חשוב להדגיש כי הוא יכול להשתנות בהתאם לגיל הילד או שיקולים רפואיים אחרים. באתר שניידר תוכלו למצוא את כל המידע וההוראות לקראת הניתוח ולאחריו, כולל הנחיות לצום לפי גיל הילד. בהצלחה ושתהיה רפואה שלמה.